Owadjah speaks at length about the richness of Jewish life in Salonika in the pre-war period. The beautiful traditions, the traditions of the Sabbath, the foods that were prepared, the heritage, the wealth of educational institutions, the mosaic of languages, Ladino and other languages, the newspapers that were published. There's a lot about pre-war life in Salonika. איזה רע זה היה, איזה מותק של אדם. הייתי רואה אותו ברחוב שהיה בא לבית הכנסת, הייתי הולך מנשק לו את היד. הוא עושה לי ברכה ככה. אני זוכר משפחות בשבת בבוקר היו יושבים כולם בחוץ, מפצים גרעינים, אוכלים בורקס, היו באים מבית הכנסת ההורים, כל אחד היה עושה פסטיליקוס, בורקיטס, וויבוס וחמינדוס, כוסית אוזו. פה בסלוניקה היו 49 בית הכנסת. נשאר בית כנסת אחד. זה הכל. אתה יודע מה שהיה פה. הכל נשרף, אפר ועבר. אני מרגיש באבל. מה אני יכול להרגיש?